ערב טוב לכולם. ערב טוב למנהל הבית, ערב טוב למנהלת התרבות, ריקי, קהל ודיירים יקרים. הערב אתם תצפו במונולוגים של דמויות מהתנ"ך, אותם יבצעו שחקני החוג לדרמה שלנו בהדרכתו של גיא הררי. כל הקטעים שתשמעו הערב נכתבו בצורה מודרנית, סאטירית, קומית ופשוטה, ולא בשפת התנ"ך, שכולנו מכירים מהילדות, וזאת על מנת להקליל את הסיפורים. החוג לדרמה פועל בביתנו מספר שנים. הוא מקנה לנו המון ידע וכלים מעולם קסום, עולם התיאטרון, שמאפשר לכל אחד מאיתנו להפליג אל הדמיון, ליצור יצירות, להביע את עצמו ובעיקר ליהנות יחד כמשפחה מיוחדת ומלוכדת. גיא הררי מלמד אותנו טכניקות, תרגילי אימפרוביזציה, עבודה על ניתוח טקסט, יכולת להביע רגשות, עבודה על תנועה וביטחון, עבודה מעמיקה עם הרבה אתגר וגם הרבה הנאה. ובהזדמנות זאת נזמין אתכם לבוא ולהיות חלק מהחוג הנפלא הזה, שמתקיים בכל יום שני בשעה 4:30 בחדר החוגים. בעוד כמה רגעים יעלו לכאן חבריי השחקנים דמויות תנ"כיות חזקות, לכל אחת מהן סיפור מופלא משלה. בואו והפליגו יחד איתנו אל הדמיון, אל עולם התיאטרון שבו הכל כמעט אפשרי. שחקני החוג כבר מתרגשים לעלות לבמה ולהציג את הקטעים, אז בואו ונקבל אותם. את הערב נפתח במונולוג של הנחש מספר בראשית, מחזה שכתב אהרון מגד, מתוכו נשמע את איציק בדמותו של הנחש. היו ימים שחשבתי שאבלה את עצמי מרוב שעמום. מה לנחש כמוני בגן העדר הארור הזה? וואו, וואו, מה רואות עיניי? נקבה מהמין הנגדי? וואו! אני מוכן. הרשי לי בבקשה יפתי להציג את עצמי. קוראים לי קוברה, ובקיצור קובי. ואת? חווה. איזה שם יפה, חווה.
סלחי לי על שאלתי. האם שאלת אי פעם מדוע הוא מטיל עלינו איסור? לא שאלת. אני אגיד. הוא רוצה לשלוט. עובדה שהוא נתן חיים לכל הבריות בגן. לך יכול לעשות כל מה שבא על רוחנו, מבלי שהוא מתערב. איך הייתי קורא לזה? בעל אחוזה מאוד מאוד ליברלי. הכל על חשבוני, חינם אין כסף, תעשו כל מה שבא לכם, חופשי. קשקוש, בלבוש, כבר מזמן שהוא פנסיונר משועמם ועייף. הוא מרגיש שהוא בודד. הוא חושב ששכחנו מקיומו. הוא רוצה עדיין לשלוט, ולכן הוא מטיל עלינו איסור. מה האיסור? איזה איסור? לא מעניין אותו. העיקר איסור. בעץ אחד אסור לכם לגעת. לא מעניין אותו העץ, לא מעניין אותו הפרי. מה שמעניין אותו, האיסור. ואיך הוא נהנה מזה? וואו, איזה הנאה יש. אמרי לי יפתי, איך זה יפהפייה כמוך מסתובבת כל הזמן סביב העץ ולא לוקחת אפילו פעם אחת תפוח? כאב לי הלב לראות אותך מתענה ככה. והוא מהססים בקרבו, עיניו מתגלגלות בחוריהן מהנאה, שכרו רועד מתענוג. ואני כבר אכלתי 8 תפוחים. מה? 12 תפוחים אכלתי. קרה לי משהו? שום דבר. והטעם, טעם אלוהים, טעם שמימי. יפתי, בואי, תאריך לי את התפוח. ליביס קטנטן, ממש קטנטן, עליי. תמיד את יכולה להגיד שאני פיתיתי אותך. לא לחינם הוא זוחל על גחונו עד עצם היום הזה. הגר הייתה שפחתו של אברהם, וגם זו שהולידה את בנו יצחק. עכשיו, כשהיא סיימה את עבודתה כפונדקאית, היא מגורשת מביתו. מה תעשה? לאן תפנה? נשמע את טובה בדמותה של הגר. טובה. וצמאה, והתנפחו לי הרגליים מההליכה הזאת במדבר. הכל בגלל שגורשתי מביתו של אברהם. כן, גורשתי. אני
גירשו אותי מביתו של אברהם. לא. נכון, אני שפחה, כן. אני הגר, השפחה של שרה. אבל ככה לגרש אותי, אני הייתי נאמנה להם כל השנים. אפילו ילדתי בן לאברהם. ישמעאל, אתם יודעים. הכל בגלל ששרה לא יכלה ללדת. נו, אז מה? לא שמעתם על פונדקאות? זה די נפוץ היום. ואם היו לוקחים פונדקאית, היו משלמים לה, נכון? והרבה. לי לא שילמו כלום. היא פשוט נתנה אותי לאברהם. האמת, זה דווקא מצא חן בעיניי. והעיקר שילדתי לו ישמעאליק שלי. ילד מקסים, קצת שובב. מסתבך בצרות לפעמים, אבל מצליח לצאת מכל צרה. ואז, יום אחד, הגברת יולדת בן. יצחק אלה שלה. כל היום מפנקת אותו. יצחק אלה פה, יצחק אלה שם. אני אומרת לכם, זה לא טוב לפנק ככה ילד. הם עוד יבחרו לו את האישה בסוף, אתם תראו. אבל זה העסק שלהם. ככה לגרש אותי. אבל בכל דבר רע אפשר למצוא גם טוב. כמו שאומרים, מאז יצא מתוק. נגלה אליי מלאך אלוהים. לא, אל תצחקו. מלאך אלוהים אמיתי. והוא אמר לי שלישמעאליק שלי צפוי עתיד מזהיר. איזה יופי. אם לא לי, אז לפחות לא. וזהו. עכשיו אני פה, ואני צריכה למצוא דירה, והדירות במודיעין נורא יקרות. יש מקום בפלס מודיעין. בפלס. אני אברר. בוא ישמעאליק, הולכים הלאה. אנחנו עוד נתראה. לדמות הבאה שנשמע כאן יש סיפור מעניין עד כדי בדיוני. יונה הנביא נבלע על ידי לוויתן, ועכשיו הוא זועק שמישהו יציל אותו. איך הוא יצא משם? בואו נשמע יחד. ביום אחד בעיר התגייס לחיל הים. עבר קורס ימאים, קיבל דרגת שליש, המשחטה אוניית אחי תרשיש. פתאום גלים גבוהים, בים אחר סוער, פתאום המשחטה תשרה להישבר. מה זה? איפה אני? איזה ריח נורא.
זה מריח לי כמו איזה חבית של סרדינים שפג תוקפם. וחשוך פה? מזל שאני מקפיד תמיד לצאת עם פנס. מה זה? מה אני רואה פה? וואו, מעיים, המון ביצי דגים, וואו, וואו. יכול להיות שאני בתוך בטן של איזה דג ענק? אולי אני בתוך איזה לוויתן? וואי, אבל איך הגעתי להנה? אני נזכר במשהו. יונה, קום לכם מלווה העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. כן, אני זוכר את זה. אבל למה הוא בחר דווקא בי? יכול היה לבחור בחגי, בעמוס, ביואל, או בעובדיה. באמת, כן, הכי טוב עובדיה. אם הוא יכול להיות רב ראשי, הוא יכול להיות גם שליח לנינווה. דווקא בי. מכל הנביאים, אני הכי קטן. בקושי 60 שורות בתנ"ך. אז הוא בחר דווקא בי. טוב, מה זה חשוב עכשיו? אני עכשיו בפנים. איך אני יוצא מפה? הלו! יש כאן מישהו? הצילו! הלו! איך אני יוצא מכאן? טוב. תשמע, דג שמן שכמוך. תוציא אותי מכאן ומיד. יש לי מספיק דברים שעוד לא הספקתי לעשות שם בחוץ, ויש לי בת מצווה לנכדה שלי, ואין לי כוח לריב איתך עכשיו. אז תוציא אותי. נכון שאצלך יש מרחב גדול וזה, אבל תסכים איתי שזה לא אחי. אז תוציא אותי מיד. טוב, אני רואה שזה לא מדבר אליו. אז מה אני אעשה עכשיו? אז איך אני יוצא? טוב, תשמע, דג יקר, אני מתנצל על איך שדיברתי. אנא ממך, תוציא אותי. אני מתחנן בפניך. ובעצם בוא נדבר בהיגיון, מה אני יכול לעזור לך פה? מה יוצא לך מזה שאני פה? מצד שני, אם אתה מוציא אותי, נשבע לך חבית גדולה של קוויאר משובח עליי. אז מה אתה אומר? נו, הולך? אין קול ואין עונה. שותק כמו דג. אז איך אני יוצא? נראה לי שאולי אם אני אתפלל לאלוהים, הוא היחידי שיכול להושיע אותי. אני אתפלל לאלוהים. הופיע גם גדול ושטף אותו לים. זה הסיפור על יונה הנביא. אלוהים שלי, רציתי שתדע שאני מתנצל על איך שהתנהגתי. אני מבקש סליחה על שלא מיליתי כמצוותך. אני יודע שאתה כועס עליי, אבל אני יודע גם שאתה אל רחום וחנון, מוחל וסולח. אנא, עשה עמי חסד, והושיעני, והוצא אותי מהמקום הנורא הזה. אנא ממך. זה הסיפור על יונה
מה זה היה? אלוהים אדירים! תודה. תודה לך אלוהים שהוצאת אותי ופטרת אותי מהסירחון הנורא הזה. סוף סוף רואים שמיים כחולים. סוף סוף אפשר לנשום אוויר צח. ועכשיו, כפי שהבטחתי, אלך לי אל נינווה לעשות כמצוותך. בדרך, אני אעבור דרך 100 שערים, אוריד שם מהקירות כמה פשקווילים, שאותם אני אתלה על קירותיה של נינווה. כן, סליחה ששיקרתי בקשר לבת מצווה של הנכדה. וואו, וואו, וואו! תראו, תראו, תראו! איזה קבלת פנים הכינו לי בנינווה של פלס מודיעין! לאן והם נסעו לעשות שם אימונים, לאן והם נסעו וקיימו שם. כולנו יודעים שדבקות במטרה היא מעלה חשובה בהתפתחותו של כל אדם. יגעת ומצאת האמן. אדם שמציב לעצמו יעדים, רוב הסיכויים שגם יגיע עליהם בזכות הדבקות והנאמנות, גם לעצמו וגם לאחרים. הסיפור הבא לקוח מאחת המגילות היפות בתנ"ך, שיזכיר לנו בדיוק את חשיבות הדבקות והנאמנות. נשמע את נעמי ורות, אותן יגלמו שרה וחווה. שלי, הנפה הקלה האהובה שלי, אני כל כך שמחה לראות אותה. גם אני שמחה מאוד. טוב שבא. ממש שמחה להגיע הנה. את לא יודעת, יש לי משהו חשוב מאוד לדבר איתך. שבינה. את רואה, אני פה עם הצעידה שלי לדרך. אני, את יודעת, בעלי ובניי אינם עוד, כן? ואני ראיתי שהכאב גדול, את יודעת. אני החלטתי שאני בודדה כאן, במואב, ואני אעבור לבית לחם, שם משפחתי נמצאת. אז אני החלטתי שאני עוברת לבית לחם. בשורה קשה בפיך. את יודעת שגם בעלי נפטר וילדים אין לי. הייתי רוצה לבוא איתך ולהכיר את משפחתך. את מאוד צודקת, אבל היות ואת נוכריה, ולא בטוח שתוכלי להיקלט שם, וזה יהיה קשה מאוד. מותר לך להישאר. תראי, את לא יודעת, אני הולכת לאן שאת הולכת. עמך, עמי, ואלוהייך, אלוהי, אנא ממך. כן, אבל אולי מותר לך בכל זאת להישאר, וגם גיסתך נמצאת שם, אז את לא תהיי בודדה כל כך. אני לא אוכל לעמוד בעזיבתך. חיי לא יהיו כתמול שלשום. קשה לי לשמוע את זה. חוץ מזה, שאני חושבת שדברייך מחממים את ליבה.
לא חיי. את חושבת שתוכלי לעמוד בזה? לא יהיה לך קשה? לא, לא יהיה לי קשה, בדיוק כמו היום. אני אבוא איתך. טוב, אז אנחנו נצא לדרך. מכאן עד בית לחם הדרך הארוכה. הבה נלך. כשאנחנו בבית לחם, הביטי סביבך, תראי איזה נוף, תראי איזה מקום יפה, תראי איזה אנשים יש כאן, כן? אז כעת אולי תלכי ללקט קצת שיבולים, הרי אנחנו צריכים גם לאכול, את יודעת. אני כאן אנוח ואחכה לך. אני שמעתי בעצתך ולקטתי שיבולים, ואת יודעת, פגשתי איזה בחור חסון ונאה, והוא אמר לי שאני אבוא גם מחר. מה אומר לך, רות? עשית אותי מאושרת. ומי הבחור? מה שמו? מה שמו? תדע, בועז. בועז? אני מאוהבת. תגידי, זה משתנה בועז? לאו דווקא. ואני רואה את עינייך בורקות כמו טללי פז. אז זה דווקא לטובה. ותגידי לי בבקשה, מחר הוא אמר לך בוא שוב? מה הוא הוא אמר לך לבוא שוב מחר? כן, הוא אמר לי לבוא שוב פעם. הוא אמר לי להגיע. כן, כן. כן. כן, תראי איזה אלומות הוא בית לי. יהיה לנו באמת מספיק. אני הייתי רוצה שנבקר בבית לחם, בעירי, שתכירי את משפחתי. אבל בואי נלך בינתיים, אבל איך היה היום? אני כמו בחלום, אבל אני לא יודעת בדיוק מה חלמתי פה. כן, שהיה כמו חלום, כי רואים עליי שאת מאושרת. את יודעת, כל הקהל הרב הזה, אנשי בית לחם, לא יודעים את הסיפור. אולי נפתח את התנ"ך ונראה מה מסופר כאן. ובכן, הביטי, מסתבר שבועז הוא ממשפחתו של בעלי ז"ל, אלימלך. וזה, אל תקל לי ראש בזה, זה ייחוס גדול. אז אני מאוד שמחה על כך. ואם את תלכי מחר שוב, אז אני אשמח מאוד. מלבד זה, יש עוד המון לספר לך כאן, יש עוד המון דברים לספר לך שאת עוד לא יודעת. יש כאן הרבה מאוד סיפורים מעניינים על בועז ועל אלימלך, ומסתבר, זה בינינו, כן? שאם את תנסי עם בועז, אז את תהיי סטרפתא של המלך. כן. כן. דוד. זהו, המלך דוד. בדיוק. נכון. דוד המלך. זה לא דבר שמה בכך. לגמרי. לא. אז בואי נלך ונבקר את המשפחה
יצא טוב מהדבר. מסתבר שמה משתלם, באמת, משתלם להיות נאמנה. להיות איתה. להיות נאמנה. בתנ"ך היו המון דמויות חזקות וחכמות, אבל רק אחת נחשבת הבולטת ביותר. אז מי היא הדמות שיכולה להתמודד עם 1,000 נשים? אתם מנחשים? שלמה המלך. אותו יגלם אפי שלנו. החכם באדם. מלך, זאת עבודה, אתם בטח יודעים, עבודה מאוד קשה לנהל ממלכה. אבל מלך עם 1,000 נשים זה עבודה מאוד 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 קשה. מה אומר ומה אדבר? אני לפעמים לא יודע אם אני חי בארמון או בלול תרנגולות. אחת מקטרת, אחד מקטרת, כל אחת עושה משהו אחר, וזה מבלבל. כולם, ומה קורה? הן מקנאות אחת בשנייה. זה דבר נוראי. האמת היא שקשה לי לקחת יותר מאישה אחת ללילה. קשה. והן רוצות עוד שאני אשיר להם שיר השירים אשר לשלמה, כל אחד ישקל לי מנשיקות פיהו, כמה אני יכול לנשק. קשה מאוד. יום אחד אמרתי, אולי אני אצא מהארמון הסגור שלי ואני ארד לעם שלי. נראה מה קורה, איך הם חיים, איך הם מתארגנים, מה קורה. סוף סוף, זה עמי, בתוך עמי אני יושב. וירדתי מהכניסה, יצאתי מהכניסה האחורית של הארמון, הורדתי את הכתר, שמתי בגדים פשוטים,
וירדתי לשוק. אני יורד לשוק, ואני שומע, לא שומע, מה זה צעקות, אחד על השני, כל אחד מכריז על מרכולתו, כל אחד צועק על השני, פה רבים. אמרתי, רגע, מה זה העם? החלטתי לשאול מישהו, מה קורה? ניגשתי אליו, אמרתי לו, שלום לך אדוני, מה שלומך? קוראים לי שלמה, איך קוראים לך? אמר לי, קוראים לי דוד. דוד? אמרתי לו, דוד זה היה אבא שלי, השם שלו. טוב, מה קורה? חיר אינשאללה, מה העניינים? מה קורה? מה הולך? מה העניינים? אתה חי טוב? אתה חי לא טוב? הוא אומר לי, תאמין לי, היום הרווחתי בקושי חצי דינר, נהרסתי מהחיים האלה, ואשתי הרסה אותי, הרסה את החיים שלי. מה קרה? מה קרה? מה קרה? כמה? שאל אותי, מה כמה? אמרתי לו, כמה נשים יש לך? אמר לי, 1, אבל היא עושה לי צרות יותר מ1,000 נשים. אז שמעתי ככה, בלב כואב חזרתי לארמון. ישבתי על מקומי, איך שאני יושב על מקומי אני מקבל טלפון. אמרתי, מה הטלפון הזה? אולי זה סוס מת, אולי צריך לקרוא לאיחוד והצלה, איזה סוס או משהו, מי הדבריות? הלו, מי זאת? מי זאת? אמרתי לך, אל תתקשרי אליי יותר, תחזרי לארמון, תחזרי לחדר שלך ותחכי בסבלנות עד שיגיע תורך, שמעת? תורך יגיע. ולא להתקשר אליי, לא יודע מאיפה קיבלת המספר של הטלפון שלי. מה? איזה חוצפה? מי הלילה איתי? הלילה איתי, אז אני אגיד לך. היא זבל. לא זבל! אמרתי, היא זבל. זאת אומרת, היא זה שם פרטי, זבל זה שם משפחה. מה לא ברור? ושלא תעיזי להתקשר אליי שוב. יש לך בעיה, תפני לסריסים. קשה. נשים. קשה איתם, אבל עוד יותר קשה מבעליהם. אמר כבר האדם, המלך אמר, מרבה נשים? מרבה? דאגה. אחד אמר פה צרות. מרבה נשים? מרבה דאגה. ועכשיו, יש לי פגישה עם עוד אישה. לא תאמינו. אני הולך להיפגש עם מלכת שבא.
משקפיים. מה תעשה אשת פוטיפר שבעלה לא בבית ויוסף נמצא תחתיו, מסתובב לו בבית, משרת את בעלה, אך היא תצליח לעמוד בביטוי הזה, והיא בסך הכל ראתה רצתה קצת תשומת לב. בואו ונשמע את שרה, אלי ויהודית. שלמה מלך. וחוץ מזה, אחרי ששמעתי על מסירותך לבעלי, אתה תקבל העלאה כבר ממחר. במה זכיתי, גברתי? מה שמגיע, מגיע. יוסף, אתה יכול בבקשה לרכוס את שמלתי? את זה תבקשי מהמשרתת שלך, לא ממני. אני משרת של בעלך. אבל אני רוצה אותך, ורק אותך. אני ביקשתי ממך, ולא ממישהו אחר. הגזמת קצת, גברתי. אני אשת פוטיפר. אני משרת של בעלך, לא שלך. אני חייב לחזור לעבודה. בוא אני אפנק אותך חבל על הזמן. אני הולך. כדאי לך, יפיוף שלי, כדאי לך. שוב אתה אומר כך? אני סופרת עד 3. אם לא תציית לי, אתה תתחרט. וחוץ מזה עכשיו, הנה בוא, קח קצת שוקולד, שתיתן חתיכה גם לי. אני לא אוכל שוקולד אחרי בשר. יוסף, פעם שנייה סירבת פקודה. אתה לא תישאר כאן כבר ממחר, 2 גט אלוהים, הצילני נא מהצרה הצרורה הזאת. רק הפעם, פליז. הושיעני נא. לא. מה זה? הוא ניסה להתעסק איתי, בגלל זה. מה? זה לא נכון, אני לא עשיתי כלום, אדוני. היא ביקשה שאני אפתח לה את השמלה מאחור. מאחור? זה לא נכון, אני ביקשתי ממנו כמה פעמים שהוא יפסיק והוא המשיך. אבל היא משקרת, זה שקר, אדוני, זה שקר. יוסף? שקר.
סופך קרב, בבית הכלא תרקב, החוצה, החוצה. אוי, בעלי, כמה טוב שבאת והצלת אותי, אני כל כך אוהבת אותך. בפעם הבאה תתקשרי לנייד. ועכשיו למיטה. הזכרנו את שלמה המלך שצריך להתמודד עם 1,000 נשים בארמונו. כעת נשמע את סיפורה של אחת מנשותיו ואיך היא בכלל הגיעה למעמד הזה. לא חבל על כל היופי הזה שמסתתר כאן בפנים? לא חבל. אז חשבתי וחשבתי והרגשתי שאני חייבת לעשות משהו עם הכפייה הזאת. לקרוא למרד. מרד לשחרור האישה. ואני לא. לא, אל תחשבו שברחתי מאיזה מוסד. אני רצינית בעניין. אפילו אתמול אנחנו הכנו כמה חברות, הכנו כרזות, והחלטנו לצאת למרד, מרד לשחרור האישה. יצאנו וצעקנו, בוז! בוז לכם! בוז! תראו! כמה חברות נבהלו ועזבו, אבל אני המשכתי עד לארמון של המלך שלמה. בוז! נמאסתם! נמאסתם! אנחנו לא פרות שלכם! אנחנו נשים, אנחנו לא עיזים! נמאסתם! לא! לא ניתן! לא ניתן! לא ניתן! ופתאום, יצא המלך שלמה מהחלון ואומר, תביאו את זאת עם המטפחת עם המצלצלים, תביאו אותה אליי. אולי רוצים לסקול אותי, לשחוט אותי? היא תהיה אשתי החדשה. שמעתם? אשתו החדשה. 957 ברשימה. אתם יודעים מה זה אומר? שפעם ב3 שנים ורבע, אולי, הגיע תורי, לבוא להיות מלכותו. מה אני אגיד לכם? רגע, סליחה, קוראים לי, אל תלכו לשום מקום, אני מיד חוזרת.
אחד. תגידו לי בשביל מה? עברו כבר כמה חודשים. הספקתי לעשות פילאטיס. ודיאטה לא שהייתי צריכה את זה. וחדר כושר הייתי. השכיבו אותי בתוך אמבטיות של חלב מקוטר. ומרחו אותי בכל מיני שמנים. קוקוס, ואני לא יודעת מה עוד. אבנים מהרכבות חמות. בקיצור, מה שאני עברתי. למזלי, נגלה לכם סוד. גיליתי בארמון גנן של הארמון. מה זה גברי וחסון? תחשבו שזה עשי. אני אגיד לכם, החיים בארמון קשים. נשים, וילדים, מכל המינים ומכל הצבעים, בצער. וחיתולים, וטיטולים, וחוגים. צעקות. גן של צרעות. כן של צרעות. אבל מה? סוף סוף הגיע טובי. 957. אישה 957 לחדרו של המלך. תורי, וואו, איזה התרגשות. איזה התלהבות. כולי מור וקינמון. כולי מור וקינמון ופסמים חבל על הזמן, יפהפייה. וואו, איזה התלהבות. תורי. כנסי, שבי. כך, נכנסתי. לסוויטה של הוד מלכותו. כולי זוהרת. כולי מתלהבת. נו, ואיך אתם חושבים על מילים את הלילה הזה? אז אני אגיד לכם. החצי הראשון של הלילה, הוא כתב פרקים מקהלת. ובחצי השני של הלילה, הוא הקריא לי אותם! הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים. הכל הבל. ושום דבר לא יעזור, מכל דבר אני שיכור. היות וחג פורים מתקרב בפנינו, אנו נסיים את הערב עם דיאלוג קומי בחרוזים של חשבי, הוא אחשוורוש, והמלכה שחמקה לו בן לילה. נזמין את יהודית ויהודית.
התעייפתי. הלו? היי, חשבי? נו, איך המשתה? בלעדייך לא שווה. אני שומעת בקולך ששתית הרבה. לא נורא, הרבה. אני צריך שתגיעי לפה למסיבה, להפגין את יופייך. מה? אני נראית לך נערת שעשועים? כל החברים פה רוצים לראות את אשתי היפה, עם הכתר לראשך. אם כך, אגיע רק לומר שלום. את יפה כמו חלום. רק אל תשימי עלייך שכבות. אני רוצה אותך במינימום בגדים. ככה? אני נראית לך שנערת שעשועים. אני נראית לך נערת שעשועים, כבר אמרתי. מה לא ברור? נענעי קצת. אני צריך שתנענעי קצת, שתרקדי קצת, שתדליקי את החבר'ה קצת. ככה ממני לך אכפת? את מסרבת לי? גולקי אמני. תגיעי לפה תכף ומיד, אחרת תקיעי פה מהומה. לא רוצה להגיע. מה? את מסרבת למלך אחשוורוש? ניסיתי לך בראש, ריבונו של עולם. אמרת לך בראש? אמרתי שאצלך הכל בראש. אני סופרת את זה. אם את לא פה, זה הסוף שלך כמלכה. אני מעדיפה להיות מנקה. יש לך להביא אותך בכוח. היין עלה לו למוח. באשתי מהיום, את כבר לא אשתי. אברח מכאן מהר, לפני שאתפס בנבושתי. באשתי זו את? לא, זה מוסמת. טעות במספר אידיוט. אני רוצה את שערותיי למרות. היי שלום, משמעי זקן חלוש. אני המלך אחשוורוש, המולך בהודו, ואת כוש? זה קשקוש בלבוש. די, ביי. זהו זה, קהל יקר. אני רוצה להודות לחבורה המוכשרת שלנו. הנבחרת שלנו, שהשקיעו, למדו, עשו חברות, התמידו, ונתנו את כל מה שהיה להם להצלחת הערב. בואו נקבל אותם. חווה. שרה, בבקשה.
אני עושה מה שאני קיבלתי, לא מה שאת אומרת. טובה, בבקשה. אלי, שרה, סבותי, איתי, יהודית, ויהודית, חיה. כולכם הייתם 10. בשמי ובשם הקבוצה אני רוצה להודות למנהלת התרבות שלנו, ריקי. ולצוות הטכני ולהנהלת הבית. על כל הסיוע להצלחתנו. תודה רבה לזה שעומד תמיד מאחורינו. נותן לנו מקור להשראה וללמידה והרבה סבלנות ואהבה, מאמין ביכולות שלנו ומוציא מכל אחד ואחד את המיטב. גיא הררי. ולכן, קהל יקר, אם נהניתם ולו במעט, הרי שזהו שכרנו. ערב טוב, בשורות טובות. אמן. כולם, נתראה במופע הבא. גיא, שנייה. עכשיו אנחנו נאתגר אותך. השבוע הייתה לי שיחה עם כמה דיירים. ההצגה הבאה שהם רוצים, כן? זה הצגה על חיי הבית. לא הצגה חיצונית, נכון? מי שהיה איתי בשיחה האחרונה. הצגה על חיי הבית. אני בטוח שיצחקו בה מאוד, והם יהיו מאושרים כי הם יהיו חלק ממנה. אז הנה קיבלת אתגר. ההצגה הבאה היא על חיי הבית, היום יום בבית. תודה רבה לכולכם. כל הכבוד לכולם. לא, שפריד ולא תנ"ך, מספיק. ריקי, כל הכבוד, כל הכבוד לכולם. תודה. כל הכבוד, תודה